הוא ב... חכה רגע, נו, תגיע. יו! אז מה קורה חברים, קונר מור גימסי, ולא מזמן קניתי בן אנד אד, אז אמרתי למה שלא נצלם לכם בן אנד אד, אז יאללה בואו נתחיל. יאללה. טוב, בואו. יאללה בואו נתחיל לשחק. לא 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 לא. זה חזק. חכה, תקפוץ. יאללה. יא. מה? אבל לא נגעתי בהם. אוקיי. טוב. א' או אל ב' בלי בית. ג' זה גמל גדול. דלת זוהי דלת שפותחת את הכל. יא! רגע, דלת. אה! איזה חזק. טוב, בואו נעזוב את זה. אח! אוי ווי. טוב. אני יכול. לא, אני לא יכול. הפעם אני יכול. אה! לא, אני לא יכול, מצטער. יודעים מה? אני יכול. הוא ב... חכה רגע, נו, תגיע. יו! What the fuck? אני עף? חזק. יא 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 יו, what the fuck? ראיתם את זה? לא. טוב. רגע, אוקיי. יא יא. כן, כפרה. יודעים לא לעזוב את הראש שלי. יא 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 אני מפחד. יש. טוב, אוי. אוקיי. מה זה זה? זה מוריד אותי? What the fuck? טוב. אני עובר את זה, אני יכול. אני יכול. אור אתה יכול. עד אתה יכול. עד עדוש. דוש וזה סל. אוי איזה כיף. מה זה היה? What the fuck? אוקיי. יא אני יכול. אני יכול. לא, לא, בבקשה, לא, בבקשה. למה אני הולך מכאן, למה? אגי, גופי, גופי! די, תחזור, נו, באמת. יו, אני הורג אותך. אוקיי. אוקיי. וואו, זה היה ממש קרוב, חברים. יא, What the fuck, כמעט נפלנו? יא! רוץ! חזק. רגע, נעשה אחת, שתיים, שלוש, יאללה. יא. יו. אוקיי. אוקיי. יא, אוקיי.
אוקיי, הגענו. אנחנו טובים. מאוד. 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 קום! לא! לא! What the fuck, חבר? ראש! תעשה את זה! What the fuck? מה אנחנו עושים פה? מה? למה זה לא מפסיל אותנו? ואנחנו... יודעים מה נעשה? הנחש באה, הנחש באה. יו, אין לי רגל. אין לי רגליים. אני מסוגל. מה אני עושה? מה? אוקיי. What the hell? עד כמה אפשר לחתוך אותי? תגידו לי. טוב. בואו ננסה הפעם באמת לעבור את זה. יא. יא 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 חכה, ראש! למה אפשר להוציא את הראש? כאילו כשאני נופל זה מעצבן. או, אותי, אותי, אותי! נו, תורית! ראיתם, זה אי אפשר להוציא את הראש? כשאני קופץ, זה מה זה מעצבן? יא, אוקיי, את זה עברתי. עברתי. אוקיי, כמעט נפלתי. אוקיי. יופי, את זה עברתי, תודה. אמן, אמן. יודעים מה? אי, רגע. אוקיי. עכשיו, נראה לי נגמר השלב. הצלחנו. בוא, בני, בוא. לא יודע אם הוא הבן שלי, לא יודע מה הוא בכלל. נראה לי שהוא הבן שלי. מה? למה הוא נעלם? נכון, זה רק השלב השני. פאק. אבל עוד לא הבנתי מה הקטע של האנשים האלה. אז אוקיי חברים, מקווה שאהבתם, אז תנו לייק, תנו סאב, שתפו אם אתם רוצים, ונתראה בסרטונים הבאים, ויאללה, ביי.